אמנם נגד נגיף, לא ידענו בדיוק מה הנגיף הזה לפני כן, אבל אני מניח שתוך כדי תנועה עשינו את ההתאמה הנדרשת כדי למזער ברמה הלאומית את הנזקים בפגיעה באנשים והתפשטות המחלה. So we're here with Brigadier General Ben-Tzvi Elyassi. So please tell us a little bit about what you've been doing over the last few weeks and months in the age of COVID-19 corona. ראשית, אני שמח לפגוש את הנציגים והאחראים על קריית נוער בירושלים. זו הזדמנות מרגשת בשבילי להתחבר לשורשים. לשאלתך, כמו בכל העולם, גם ישראל הותגרה בנגיף הקורונה, וככזה מדינת ישראל התמודדה וצבא הגנה לישראל התמודד עם האירוע באופן כזה שהיה מענה גם של הרשויות המקומיות וגם של פיקוד העורף וכל הגורמים הרלוונטיים. ספציפית אליי, אני גויסתי למילואים לסייע לעיריית ירושלים במסגרת פיקוד העורף, ושם עשינו מאמצים מאוד גדולים לתת שירות טוב לאזרחי ירושלים בהיבט של טיפול בנזקקים, בטיפול של פינוי חולים ועוד כאלה ומשימות כאלה ואחרות, מתוך כוונה לסייע להם כמו שנעשה המאמץ הזה בכל מדינת ישראל. It's exactly these types of emergency situations where the home front guard steps in and helps out. And this is particularly something that you've been involved with for maybe 30 years now. אין ספק שכל הפעילות שביצעתי לאורך עשרות שנים בתחום של טיפול וסיוע לאזרחים בארץ ובעולם עזרה לי ועזרה גם לפיקוד העורף להביא לידי ביטוי את הניסיון שהצטבר, ואני מניח שזה קיצר את התהליכים, נתן לנו אפשרות לתת שירות טוב יותר, עדיף יותר לאזרח בהרבה נושאים, בהרבה תחומים. כל מה שאנחנו עושים בשגרה ומתאמנים עליהם, לצערנו בקורונה היינו צריכים גם לממש את זה, ואני מניח ומאמין שגם השירות היה ללא דופי. אמנם נגד נגיף לא ידענו בדיוק מה הנגיף הזה לפני כן, אבל אני מניח שתוך כדי תנועה עשינו את ההתאמה הנדרשת כדי למזער ברמה הלאומית את הנזקים בפגיעה באנשים והתפשטות המחלה, ויותר חשוב זה לתת לאוכלוסייה את כל המענה, את כל מה שהם נדרשו לקבל במצב של חירום. אני חושב שזה עזר לנו מאוד. כלומר, כל מה שעשינו בעבר בא לידי ביטוי וגם במבצע הזה של הקורונה. Definitely. So, tell us a little bit about just the, you know, the last few weeks during the corona period. You told us a little about the work you're doing, but how does that compare to a terrorist attack or an earthquake? How do you compare the situation you've seen over the last few weeks and the reactions from the citizens compared to when you see a disaster that's more natural? באופן כללי, התפקידים שלנו בפיקוד העורף זה לתת שירות לאזרחים. ואנחנו מתכוננים ועושים לא מעט תרגילים במהלך השנים כדי להכין את האוכלוסייה ומין לעשות מאיתם תיאום ציפיות. עושים את זה גם לנושא של רעידות אדמה, גם לנושא של ירי של טילים, ובעוד מיתרים נוספים אנחנו עושים את זה. הקורונה זה משהו שהוא יושב על תחום של החירום, כמו שראינו, ואני חושב שהכישורים של פיקוד העורף והצבא בכלל, למצבי חירום, עזר לנו מאוד להשתלט מהר על האירוע הזה, ואני מניח שגם האוכלוסייה הרגישה את זה, ולפחות באזור שאני פעלתי עם חטיבת החילוץ והצלה של פיקוד העורף, היו לנו 17 שכונות באזור החרדי שהסתובבנו במשך שבועיים, והגענו אליהם עד מפתן הדלת כדי להעניק לאותן משפחות מזון באותה תקופה של סגר. ולאחר מכן נקראתי למשך חודש וחצי למזרח ירושלים, ופיקדתי על המשלט, על המרכז הזה שנתן שירותים לכל האוכלוסייה במזרח ירושלים כדי לטפל בה גם בסוגיה הזאת. אין ספק שמה שאנחנו עושים בשגרה עוזר לנו לעיתות חירום, ואני חושב שהקורונה מוכיחה את זה, שאני חושב שבאופן כללי
העסק הזה מבחינת הצבא עבר בצורה חלקה ובטח בכל מה שקשור לפיקוד העורף. Thank you so much, Brigadier General, for your time today. Thank you so much for your service to the state of Israel and to the citizens of Israel. We wish you hatzlacha, safety and success for the rest of your career and for your continuing service and contribution. And thank you so much for your time today. Thank you. Thank you very much. Thank you so much for listening today and coming here. I encourage you all to go and watch our award-winning series, documentary series on Amazon Prime. It's called Tech Talk. That's T-E-C-H-T-A-L-K. So if you go to Amazon Prime, type in Tech Talk, you can see our wonderful series and learn about all about innovation, startups, and entrepreneurship that's going on in the state of Israel. Bye for now.